אני הולך להדגים לכם את הקשר שלי, את הריק שלי לנטיאס. משתמש בקרס כזו, בקרס של מוסטד, מדלת 9. זו ספציפית אני הזמנתי דרך האינטרנט, יש גרסה דומה של VMC, שנמכרת בארץ. משקולת רגילה, זו ספציפית 60 גרם. החוט הראשי, פה אני משתמש ב-0.70 ניילון של פלאטים מרין, אפשר כמובן להשתמש בכל חוט אחר. כמו שכבר רשמתי בפור מספר פעמים, הריג שלי מאוד פשוט. בתוך המשקולת אנחנו נשחיל את החוט הראשי. כל שנשאר לנו לעשות זה לקשור את הקרס, זה הכל. במקרה שלי אני אוהב להשתמש בקשר יוני רגיל לחלוטין. רוצים לולאה, מצמידים אותה לחוט הראשי שוב בצורה הזו, משחילים 3 פעמים דרך הלולה ומותחים. מאוד מומלץ לשים קצת רוק או מים על הקשר לפני שמותחים. כרגע אני לא אדגים את זה. מותחים חזק, חותכים את הקצה כמובן, למרות שזה לא קריטי כי בכל מקרה זה עובר דרך הגוף של הקלמרי או הסבידה. עכשיו בשימוש רגיל מה שמתקבל זה בעצם הדבר הבא, יושב ככה. כאשר משתמשים בקלמרי בעצם זה יושב על הקצה של הקלמרי, מאוד אווירודינמי בזריקה לעומת כל שאר הריגים שבעצם עושים את המצב הזה, שיש לנו את הקלמרי שמסרח מאחורי המשקולת, הרבה פחות אווירודינמי בזריקה. מבחינת פרזנטציה לדג אין כמעט שום הבדל. בכל מקרה ברגע שזה נופל במים הקלמרי שוכב על הרצפה, ממש לא מפריע לאינטיאס שיש לו עופרת של 60 גרם צמודה אליו. וזהו, האמת, זה כל הריג, ריג פשוט ביותר, זה משום דבר מסובך.